אז שלום חברים, כאן גיימינג פוראבר, ואחרי טעות טכנית קלה, צילמתי פרק זה פשוט לא העברתי שקופית בתוכנת צילום ויצא של 40 דקות, משהו כזה, לא 40 דקות, 36 דקות, זה צילם את השקופית ולא את המשחק, ושמע רק אותי. אז מכיוון שיש לי חוסר בזמן, הסרטון הזה יהיה יותר קצר, אני מצטער, יהיה לכם פה פיצוי לזה. גם תלוי בהובלה, האמת. אנחנו פה במשחק יורו טראק סימולטור 2. ניקח הובלה כזאתי, רגע. ניקח משהו קצת ארוך, לא של שעה, בואו לא נגזים. יש לנו פה 3 שעות. בואו נראה איפה זה. את זה עוד לא גיליתי. אז יאללה, בואו נתחיל. מה אתם אומרים? יאללה, 188 קילומטר, יוצאים עכשיו לדרך. יורו טראק סימולטור 2. משחק שעלה $22 וסטים, ובגלל חג המולד היה עליו הנחה של הרבה מאוד כסף, והוא עלה רק $5. ובואו נתחיל לנסוע, זה משחק שהרבה מאוד קנו אותו. אמרתי לעצמי, $22 על סימולטור, מי אמר שזה יהיה כיף? תאמינו לי שגם את ה-22 האלה הוא שווה. אז יצא לי בפוקס לקנות אותו ב5, והנה קנינו אותו. ואני נהנה ממנו בכל רגע שאני משחק בו. כי אם אין לכם באמת מה לעשות, אז פשוט שחקו בזה. אם יש לכם סוני או אקסבוקס, ואין לכם כוח להפעיל את זה, נגיד בלילה, אם אתם ערים, ואין לכם משהו אחר לעשות חוץ מלהיות בפלאפון, אז כדאי לכם לשחק במשחק הזה, כי זה מעביר את הזמן. פעם יצא לי לשחק מ-12 בלילה עד 4 בבוקר. ואפילו לא שמתי לב מה השעה, כי זה ממש הפנט אותי, המשחק הזה. ממש ברמה כזאת. ומטעות טכנית שלי, הפרק יהיה קצר היום, כי כמובן יש לי חוסר בזמן. סליחה, ויהיה לכם פיצוי על זה, אולי גם פרק מחר. אבל יהיה פרק ארוך בשבוע הזה. כמובן שגם אני מצפה לראות הרבה סאבים, לייקים, דיסלייקים, אתם רוצים שיהיה פעילות בדף, כדי לתת לי תמיכה ולהראות לי שאתם באמת רוצים את זה. תביאו חברים, תעשו סאבים, גם כנסו לאינבוקס, לעמוד שידורים חיים שלי, ותראו שם גם את המשחק הזה ועוד הרבה משוחקים. וכמובן שאם יהיה הרבה סאבים, אם נגיע ל-150 סאבים, אז אתם תראו גם איך אני נראה. כי גם באינבוקס אני לא מראה את עצמי בינתיים, כי אין לנו הרבה צופים. אבל כל הקטע באינבוקס זה להראות שיהיה הרבה צופים ופולואים, אז אני אראה את עצמי. ופה מי שלא ידע מה זה, זה פה מנוחה. פה יש מיטה כזאתי, ושהיא עולה ממש כחול עד למעלה, ואפילו נהיית אדום, צריך לישון באחד המקומות האלה בתחנת הדלק. ויש לנו דלק פה, אז לא צריך, כי זה נסיעה קצרה. אז בואו נמשיך לנסוע. אם אתם רואים קצת לאגים במשחק, כמו למעלה פה בשחור הזה, קצת פה, אז תדעו שהעליתי את הגרפיקה של המשחק לממש גבוה, לאולטרה, כדי לראות איך זה יתפקד. ואני מתכוון להוריד את זה למשהו יותר נמוך, כי יש קצת לאגים בהשתקפויות וכל זה, אבל במשחק עצמו אין. קיצור, הסבר קצת על הערוץ, למרות שהיה סרטון הסבר, יעלו תכנים של גיימינג כמובן, סקירות על כל מיני מוצרים טכנולוגיים ומוצרי גיימינג, גם על בוקסינג אם תרצו, יש הרבה דברים מהאבי שאמורים להגיע אליי. תרשמו בתגובות אם תרצו אנבוקסינגים, בנוסף לסקירות שיהיו, דעות למיניהם על משחקים שיצאו, או משחקים שיצאו לפני הרבה זמן והרבה שיחקו אותם ונגיד לא התלהבו, ונכנסתי באוטו הזה בנוסף, וירד לי דיימג' אחד וטיסה כבר מטומטם אחד. ואיזה יופי הים פה, תחנת כוח פה, אנחנו בחדר. קיצור, מה רציתי להגיד? שכחתי מה רציתי להגיד.
קיצור, אז יהיו אנבוקסינגים, ועוד פעם תרשמו בתגובות אם תרצו, כי אני לא אעשה סתם. וגם שאלות, בקשות, הכל בתגובות, אני עונה לכל אחד ואחד מכם. בתיאור הסרטון יהיו קישורים לטוויטר, לערוץ אידבוקס, בקרוב גם יהיו פייסבוק ואינסטגרם, אבל בינתיים לא. ובואו נספר על המשחק הזה קצת. סיפרתי בהתחלה, יש לו גרפיקה מדהימה, כמו שאתם רואים פה, עם איזה סירה, ספינה. עוד GPS מובנה, מגניב. כמובן שאם אתם עוברים על החוק פה של הנהיגה, והנה אנחנו בהולנד, לפי הדגלים פה למעלה. הנה, הדגלים האלה, דגל הולנד. אז אם אתם פה, נגיד, נוסעים בצד ההפוך, קרה לי הרבה שעשיתי משלוח לבריטניה והכל שם הפוך הרי, אז יצא לי לקבל מלא כנסות שם, כאילו התרגלתי שנוסעים כאילו בצד שמאל והצד נגדי בימין, הפוך ממה שעכשיו אנחנו נוסעים. באמת, באמת כבר, משחק מטומטם. אני לא סובל את הנהגים פה. כאילו, הם לא נוסעים. הנה, עכשיו הוא החליט לנסוע, אתם מבינים? הייתי נוסע, נתקע באיזה מישהו, היה יורד לי עוד דיימג' ולקחתי גם קוויק ג'וב, כי יש לי גם משאית משלי, אני אראה לכם אותה. ולקחתי קוויק ג'וב כי אני לא רוצה להרוס את המשאית, ובמילא אין לי הרבה כסף, והמשאית שלי, כאילו, ממש יפה עשיתי אותה, ואני לא רוצה להרוס אותה. וזה משאית של מישהו אחר מכל העולם, ויורד דיימג' כי זה משאית שלו, ונוהגים לו במשאית, אז הוא לא ירצה שתורקן לו כל הכסף מהאנשים שהורסים לו אותה. אז נגיד הרווחתם 10,000 יורו מההובלה, אז והיה לכם 20% דיימג', אז קודם כל הכסף ילך על סיכונים של המשאית, ורק אחרי זה ילך עליכם הרווח. אז כדאי לא לדפוק את המשאית, כי בכל מקרה אתם רוצים להרוויח. ואתם שואלים את עצמכם למה אני לא משחק באונליין, אז הנה התשובה, ולא בגלל הכסף. בגלל שבאונליין אין מכוניות פה כמו שאתם רואים, ואין אתגר גם. יש פה אתגר לא להתעכב במכוניות וכל זה, ויש רק משאיות של אנשים אחרים בעולם, וגם תכף תראו שנגיע לסיום ההובלה, למה אני לא רוצה להשתמש באונליין, כי שם, בחנייה שצריך לחנות את המשאית, צריך לחנות את זה ממש בדיוק. ופה אתם פשוט נכנסים למתחם ולוחצים Enter וסיימתם את ההובלה. ומה קרה עכשיו? דפקתי איזה אוטו. טוב, עוד שעה ורבע נגיע. וכמובן שהשעות פה לא אמיתיות. על כל דקה באמיתי יורדים פה משהו כמו 10 עד 20 דקות פה. אפילו יותר נראה לי. כי הדקות פה זה כמו שניות, רק כמו... נראה לי דקה של משחק פה זה 2 שניות. כן, אז תעשו את החשבון. בקיצור, גם אם אתם רואים את הצג הזה פה למטה, שמתחלף, הנה, איפה שההגה, אז זה משאית די חדשה, יש לה גם GPS מובנה, כמו שאתם רואים פה, וגם המד מהירות הדיגיטלי הזה שכל כך חיוני. כי כמו שאתם רואים ב-GPS למטה, הנה פה, יש פה 80. 80 זה המהירות שמותר. עכשיו, איך תבינו מפה מה המהירות? כאילו פה זה גדול, אבל יש משאיות ישנות שאין להם גם אין להם GPS כזה, פה מובנה, וגם פה המד מהירות כל כך קטן שלא רואים ספרה אחת, וגם אין להם את המד דיגיטלי הזה, שזה הדבר הכי חשוב במשאית. ופה אני רואה שאני לא עוקף את המהירות שאני רוצה, למרות שאני עוקף כל הזמן, כי אני גם מסתכן פה כי יש פה מצלמות מהירות ואסור לעקוף את המהירות. אתה עוקף את המהירות אתה מקבל 500 יורו קנס. קרה לי במשחק אחד שקיבלתי משהו כמו 20,000 יורו קנס. 20,000. כי אני לא אוהב לנסוע לאט, זה מעצבן אותי, גם בטח אתם לא אוהבים. ומשהו אופייני להולנד, התחנות קמח האלה בירושלים העתיקה. כל הקמח וזה, ונתקעתי. אוקיי, כמעט נתקעתי. רגע, לחצתי פה על משהו נראה לי. אוי, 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 לא. מה עשיתי? אוקיי. בוא נחליף למפה. בקיצור, אז המד הזה של המהירות הדיגיטלי מאוד חשוב במשאית, תזכרו את זה.
זה טיפ ממש ממש טוב. ותכף תראו למה לא רציתי להשתמש באונליין. עוד מעט מגיעים לסיום של ההובלה. די משחק לא משעמם, מעביר את הזמן, אבל לפעמים משעמם כי אין פה הרבה מה לעשות חוץ מימינה שמאלה, להאט, לעצור בזמן, לעצור ברמזור. וגם להיות מרוכז במפה, כי אם אתה מפספס פנייה, זה כאילו הלך עליך. כי רוורס במשחק הזה זה פשוט מסובך. אתה גם עם טריילר מאחורה, טריילר זה מטען מאחורה, ולעשות רוורס עם מטען מאחורה, לשמור על האיזון זה ממש ממש קשה. והנה אנחנו עוד מעט מגיעים לפי ה-GPS. נקודת ציון שם עובד, וחייב להאט בפניות, חייב. בפוקס עכשיו לא קרה לי דיימג' בפוקס לא הרסתי את המשאית עכשיו. לא יכול להיות, תיסעו כבר, בגלל זה אני נתקע בכם כל הזמן. כמובן שבחיים האמיתיים אני לא אמנע ככה, זה רק משחק. עוד 10 דקות פה אנחנו מגיעים, ואדום. רמזור אדום, כמובן שאסור, לא משנה, כמובן שאסור לנסוע באדום, גם באמיתי וגם במשחק, כי אתה מקבל קנס נורא יקר. ויורד פה גשם, תראו איזה גרפיקה יפה. בואו תראו משהו. הנה המגבים שלנו נכנסים לפעולה. בואו נשים על תמל יותר מהר. ועוד פעם יש את הלאגים האלה. זה רק בגלל שהעליתי את המהירות של הגרפיקה של המשחק. בגלל זה ככה נראה תקוע. יודעים מה, אין לי כוח למגבים האלה. ואנחנו מגיעים. זה קצת מפריע לנהיגה, הגשם, אבל אין מה לעשות. וגיליתי את העיר הזאתי, לא יודע איפה, בגרמניה. תעצרי משאית, קיבלתי קנס. לעזאזל. רגע, זה הנגדי פה. הגענו. עכשיו תראו למה לא רציתי להשתמש באונליין. בואו תראו. וואו. אוקיי. בואו נעצור פה. אוקיי, זאת החניה פה, הלבן הזה. הלבן הזה פה, זאת החניה. אוקיי. ככה צריך לחנות. אבל, כפי שאתם רואים, רשום פה Enter. זאת אומרת שאני עושה Enter וגמרתי את ההובלה, כאילו, סיימתי את ההובלה. אבל באונליין צריך לחנות את זה בדיוק לפי הקו הזה פה. לפי מה שמסומן. וזה ממש מעצבן, כי עד שאתה מחנה וזה, ונורא קשה לעשות רוורס עם הטריילר הזה, עם המטען הזה, הוא גדול וזה. אז נעשה Enter, וסיימנו את ההובלה, וגם סיימנו את הפרק, או שלא בעצם, שכחתי שאני אמור להראות לכם את המשאית שלי. עוד מעט עוברים לשלב 7, ירד לנו רק 528 יורו ו-60 XP, והרווחנו 2,848 יורו מהנסיעה, סכום מכובד. אם באמת היו מרוויחים ככה נהגי משאית, אז הייתי נהג משאית. בואו נעשה פה דרייב, ובואו תראו את המשאית שלי. המשחק פה הוא הולך לפי מה מזג אוויר בחוץ, זה מה שהכי יפה במשחק הזה. באמת אצלי פה בחוץ יורד גשם, וזה לא מקרי, כבר כמה פעמים קרה לי שהמזג אוויר היה כמו שבחוץ. ככה גם רשום במידע. אוקיי, אז זאת המשאית שלי. בואו נפעיל את האורות. האורות האלה פה בקבינה לא עובדים משום מה, אמורים לעבוד, גם אלה פה למעלה יש 2 האורות. אז אם זה לא עובד ככה, ובתצוגה באמת רשום וגם רואים שהם עובדים, אם זה לא, אז פה אני אוסיף עוד צופרים, ובואו נשמע אותם רגע. אוקיי, נראה את זה. אוקיי, זאת המשאית שלי. צהובה כי אני אוהב את הצבע הצהוב, תנחשו למה. זאת המשאית שלי. תודה לכם שצפיתם. כל מה שאתם רוצים לשאול, לרשום בתגובות, אני עונה לכל אחד. כל מה שאתם צריכים לדעת יהיה בתיאור הסרטון.